פרשת השבוע מתחילה בקריאת ים סוף מסתיימת במלחמת עמלק יש כאן לכאורה שני דברים מקצה לקצה קריאת ים סוף נס גדול שלא רק עם ישראל ראו אותו אלא כל העולם שמעו עמים ארגזון ‫הילחז יושבי פלשת. חזל אומרים שכל אדם בעולם שהיה אפילו אחז כוס של מים ביד, המים נבקעו בתוך הכוס. נס גדול, כל העולם פחדו מעם ישראל. והנה לא עובר זמן רב, בא עמלק ונלחם בישראל. איך, איך ייתכן שאחרי מצב כזה, שכל העולם רואה את יד השם בא עמלק ומעז להילחם נגד עם ישראל. אנחנו רואים כאן שכשאדם רחוק מתורה ויראת שמיים, אדם אין לו קשר, היצר הרע שהיה לעמלק, השנאה שהייתה להם לישראל הייתה כל כך גדולה, שהיה פחד בהתחלה, אבל מהר מאוד הם שכחו מהפחד שלהם והשנאה התגברה על הפחד. רואים מכאן שאם אדם רוצה לכבוש את המידות שלו הוא צריך להיות קשור אל הקדוש ברוך הוא כל הזמן. באותו רגע עמלק פחדו, חיל אחז יושבי פלשת. אבל אחרי זמן מסוים אין להם קשר, הם אפיקורסים, הם עובדי עבודה זרה אז ממילא הם מתגברים על הפחד הזה. אדם שנמצא כל הזמן אפוף בתורה, ביראת שמיים, במצוות, אז ממילא היראת שמיים שלו היא תמידית, הוא יכול להתגבר על יצרו.